שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת החמישי לדצמבר והיום יש לנו ירח במוזניים הוא נמצא על הראש דרקון מה שהופך את היום הזה קודם כל ליום שבו מערכות יחסים עולות על הפרק הסיפוק שלנו בתוך מערכות יחסים מה שחסר לנו בתוך מערכות יחסים אולי הדברים שיצאו מאיזון בתוך מערכות יחסים שלנו וזה יום שבו האינטואיציה שלנו מוגברת. חשוב שאנחנו נקשיב לעצמנו, נקשיב לבטן שלנו, ונדע לסמוך על האינטואיציה שלנו היום. מה כן? ונוס עוברת היום לעקרב, למשך החודש הקרוב. ונוס בעקרב היא הרבה יותר אינטנסיבית, ונוס שאחראית על מערכות היחסים שלנו, אהבה והכספים, היא הרבה יותר אינטנסיבית, היא הרבה יותר חושנית, היא דורשת הרבה יותר סיפוק בעקרב. היא לא מפחדת מהאפלה העקרבית. היא נעה בטוחה, בתוך איזשהו גילוי מחודש של המיניות שלה, של האינטנסיביות שלה, והיא תדרוש שמערכות היחסים שלנו יהיו הרבה יותר אותנטיות, הרבה יותר עמוקות, הרבה יותר סוחפות. ובעצם אנחנו נצטרך להתמודד גם עם הדברים שמתחת לפני השטח במערכות היחסים שלנו. אם יש דברים שהם לא פתורים, הם יעלו ויצוצו, ואנחנו נצטרך להתמודד עם הצל. של מערכות היחסים שלנו, עם רגשות כמו קנאה, כמו רכושנות, כמו שתלטנות, אנחנו צריכים להיזהר ממאבקי כוח בחודש הקרוב, אבל בהחלט היא מוסיפה להיבט הזה של הירח כרגע במוזניים ומעלה את העניין של מערכות יחסים על הפרק. וזה יום שיכול להיות נפלא מהבחינה הזאת לחוויות סוחפות אינטימיות אחד עם השנייה. ממה אנחנו צריכים קצת לשים לב? היום יש זווית משושה בין הירח למרס, וזווית מרובעת בימים הקרובים בין מרס לפלוטו. מה שמבטיח שהאנרגיות שלנו יהיו עוצמתיות מאוד, יהיו מאוד גבוהות, שלא לומר אינטנסיביות מדי. אנחנו צריכים להיזהר לא להתפוצץ, לא להתפרץ, ואם יש משהו שמפריע לנו, כדאי מאוד שננתב אותו החוצה בצורה דיפלומטית לפני שהוא מתפצח לנו בפנים. וזה מביא הרבה, עוד פעם, קשר לרגשות ולמאהבים יותר נמוכים, יותר קמאיים, יותר יצריים. כל האנרגיה הזאת רוכשת היום. אז תנסו לקחת זה לכיוון זוגי, לכיוון חיובי, לכיוון נעים וכיפי, ולא לכיוון של ריב או חיכוך, או חיכוך בין אנשים שאכפת לכם בחיים שלכם. אז תודה שהקשבתם ושתהיה שבת שלום. שיתחיל לנו שבוע טוב, אנחנו נתראה מחר כבועז פיילר, להתראות.